שיט. יאללה, עוד משחק. עזוב, אתה לא יודע להפסיד בכבוד. אני? מתי? יש! אמרנו בלי טילים. יום! יש! שולחן עקום. כך, אולי אם זה לך יותר קל. נגמרו התירוצים. לקוחות לאומי קארד קונים במגה ספורט במגוון מוצרים ב-300 שקלים ומשלמים רק 200. וגם 10% הנחה נוספים למשלמים בכרטיס האשראי מגה ספורט אנג'וי. תמיד לפנק לפנק. לוזר. לאומי קארד.